הרבה פעמים שואלים את השאלה, מה עושים לקדם זיווגים? לא טוב האדם להיות לבדו. והגמרא אומרת שעניין הנישואין זה שמביא את הפותח לאדם את הדרך לשלמות. כולנו רוצים, כל יהודי רוצה להקים בית נאמן בישראל. מה עושים כשרואים שיש עיכוב? ובאמת, למעשה יש כמה עצות. אחת מהם זה כשאפשר לבקש ברכות מצדיקים ומאנשים יראי שמיים. לא חייבים להיות אפילו צדיקים, פשוט לבקש שיברכו אותנו. מה שכל אחד יכול לעשות, וזה מעלה מאוד גדולה, לקחת איזשהו סדר של תפילה קבוע וכל יום להגיד אותו. וכל הזמן לחזור על התפילה. לא חייב להיות תפילה ארוכה. למשל, אדם יכול לעשות פרק שירה. אם זה קשה ביום אחד, כל פרק שירה אפשר לחלק אותו. אבל כל הזמן לחזור על זה. למשל, אם מחליטים שבשבוע מסיימים פרק שירה, כל שבוע להגיד עוד פעם פרק שירה. אדם יכול לקחת נשמת כל חי. תיקון הכללי. ברגע שאדם לוקח איזושהי תפילה קבועה וכל הזמן חוזר עליה, כל יום, למה הדבר דומה? לאדם שעומד על דלת ודופק על הדלת ולא פותחים לו. מה יעשה? בחוץ זה רק מדבר, חושך, אין מה לעשות בחוץ. מה הבן אדם יעשה? יחזור וידפוק. אנחנו דופקים על דלתי שמיים. בתפילה קבועה אדם דופק על דלתי שמיים ואומרים חז"ל, מי שמתעקש ודופק על דלתי שמיים, שהכוונה לקחת תפילה קבועה, כל יום להגיד את התפילה הזאת. להתמיד כל יום להגיד את התפילה הזאת, יום אחד פותחים לו. ועל ידי זה ממשיכים ישועה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.